את המסע ומתן, אנחנו נהל פה. אנחנו עוברים לדובר השני, אנחנו עוברים לדובר השני בתוכנית שלנו שהיה צריך להיות הראשון, לעודד גרנות. טוב, אני נפגש עם עודד גרנות כמעט כל ערב, אמנם זה מפגש חד צדדי, מה שנקרא, אני חולה חדשות, ואני בינינו עדיין, כנראה אומרים שהזקנים שרואה גם תרוץ אחד, ואני מוכרח להגיד שאני מאוד, אני מחכה אפילו, לומד שאשתי רוצה כבר לבוא לראות משהו אחר, אני אומר לך, חכה חכה עוד מעט, יהיה עודד גרנות, אני רוצה לשמוע איך הוא מנתח את המצב, ואחר כך תראי את התוכן. אתה הצופה שלנו. בוודאי, אני הצופה, כן. צופה נאמן, לא אני מסמוך עליי. עודד גרנות מלווה את תהליך השלום מהיום הראשון. הוא היה ראש הדסק לענייני ערבים במעריב מספר שנים, ומאז 2001, כידוע לכולנו, כמו שאמרתי, הוא הפרשן לענייני ערבים של הטלוויזיה הישראלית, קיים פגישות רבות עם ראשי הממשל המצרי, וזה לא ידעתי לפני הבוקר, זה למדתי עכשיו, שהוא קיים גם מעל 10 רעיונות עם מובארק. זה כמעט הקומה האישי שלו, מבחינה זאת. והוא ידבר איתנו באמת על הנושא, שכפי שאתם רואים, בוודאי מי כמו יכול לדבר עליו, מתוך ההיכרות שלו הקרובה עם המצרים, על היחסה של הצמרת המצרית לישראל, היום, 30 שנה לאחר, באמת אותו הסכם שלום. עודד, בבקשה, the floor is yours. עודד, לעודד, כולנו. עודד, לעודד, כולנו, כוחנו עולה. יהודה, אתה אחראי על הזמן? אני אחראי על הזמן, יש לך 30 דקות. יופי, זאת אומרת, הסדר... 25, טוב? אוקיי. שלום לכם. זה יהיה כנראה כמעט בלתי אפשרי, ואני אשתדל למזער את הסכנה של לחזור על דברים שנאמרו כאן קודם, בוודאי מפי מורי ורבי, פרופסור שמעון שמיר וגם עודד אירן, כי התחומים הם בהחלט משיקים. אני אנסה להוסיף אולי קצת בצד הניתוח של יחסה של הצמרת המצרית לישראל, גם קצת תחושות אישיות שיצא לי לחוות באותן, בכל השנים שבהם אני כמעט מדי שנה משתדל להגיע למצרים לפחות פעם אחת, זה יוצא בדרך הרבה יותר, לפגישה עם מובארק, שהוא מה לעשות מלווה את תהליך השלום באמת כמעט מראשיתו, גם כסגנו של סדאט וכמובן כיורשו של סדאט. ודאי שמעתם וזה ייאמר שוב ושוב, ואני לא אחזור על זה הרבה, וודאי גם מוסכם על כולכם שמאזן השלום בינינו לבין מצרים הוא מאזן של אורות וצללים, יש כאלו שמשתמשים בביטוי הנדוש, חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, אבל זה בדיוק המצב, והמבקרים של הסכם השלום, וגם התומכים בו יוכלו למצוא טיעונים להוכחת צדקתם כמעט בכל מקרה, למעט העובדה שההסכם באמת, כמו שאמר יהודה, כמו שאמרו קודמיי, מחזיק מעמד. אני רוצה להגיד מילה, בתור התחלה עלינו, ולא על דרך של, באמת לא על דרך של הלקאה עצמית. אבל אין שום ספק היום בפרספקטיבה של 30 שנה שאנחנו פיתחנו ציפיות בלתי מוגזמות, בלתי ריאליות מהשלום הזה עם מצרים. בדקתי וראיתי שבמונחים של המשפט הבינלאומי יש הגדרות למלחמה, ל-arm struggle, ל-belligerency, ואין הגדרה לשלום. שלום הוא מצב של היעדר מלחמה, בדיוק כמו שחושך זה מצב של היעדר אור. ולכן, כל מה שנכתוב ונשים על הנייר של סוג השלום שרצינו עם מצרים, זה דברים שהם משרתים את הנייר, אבל לא מעוגנים בשום הסכמים בינלאומיים. אנחנו לא זו בלבד שהתאמצנו ב-79 להגדיר שלום עם מצרים, אלא גם לקבוע שהוא צריך להיות שלום חם, ולא שלום קר, שלום עם ביקורים, שלום עם חילופי תרבות וחילופי להקות ומבקרים תיירים מצרים בישראל ומה לא. רצינו במילים פשוטות ביטויים של ידידות. קוראים לזה תנאים של חיבה כמו בסרט. הבעיה היא לא עוצרת בכך. הבעיה היא שברגע שלא קיבלנו את זה,
וכנראה יש היום, הביטוי הרווח זה DNA, פעם חשבתי ש-DNA קשור רק בבני אדם, עכשיו DNA גם קשור במפלגה, אז אולי גם DNA של, של העם היהודי הוא באמת לרצות שיאהבו אותנו, שישפיעו עלינו חיבה. וברגע שזה לא מגיע, מי שלא עושה את זה, הוא מיד כמעט אוטומטית נהפך ליריב ואחר כך נהפך לאויב. וזה גם סוג של בעיה שאנחנו, בהתייחסות שלנו לשלום עם ישראל ומצרים, ברגע שהמצרים עושים דבר אחד או אחר שלא מוצא חן בעינינו, מיד הם אויב ומי יודע מה יקרה, ויש דוברים ברורים למחנה הזה, שבעצם אומר, אם המצרים לא עושים מה שאנחנו רוצים, אז שילכו לכל הרוחות. וברגע שהחמאס, למשל, לא מוצא חן בעיני המצרים, אז הם כבר צריכים להפוך באופן אוטומטי לידידים שלנו. זה משהו שטבוע בגנים ולא היה מובן לי אז וגם לא מובן לי היום. במילה אחת פשוטה וקצרה, אנחנו בציפיות המוגזמות שלנו מן השלום ממצרים לשלום חם, כזה כמו שתיארתי קודם, התעלמנו משורה ארוכה של גורמים שאני אפילו לא אכנס לאף אחד מהם, מן העובדה שמצרים היא מדינה ערבית, מדינה מוסלמית, מדינה שמתיימרת להוביל את העולם הערבי, מדינה שיש לה אג'נדה משלה, מערכת שיקולים משלה ומערכת אינטרסים משלה מטבע הדברים. מצרים שיש לה הסכם שלום עם ישראל, שלה לישראל יש מצב של מלחמה עם חלק ממדינות ערב עדיין, ושיש סכסוך פתוח לאותה ישראל עם הפלסטינים, ויהודה הזכיר את הסכם האוטונומיה, היה הסכם אוטונומיה עם המצרים. והוא לא הגיע לכלל מימוש, ואתם זוכרים כמה סדאת התאמץ שיהיה פן נוסף להסכם השלום של קמפ דיוויד שקשור לאוטונומיה, והאוטונומיה, מה לעשות, לא הבשילה לשום הסכם, אלא להפך לעוד ועוד מלחמות עם הפלסטינים. ההסכם שלם, כן, וההסכם הזה לא נאמר באשמת מי, אבל לא הגיע לכלל מיצוי, ויש הסכם אוטונומיה. ויש אופוזיציה למצרים, ויש דעת קהל, ויש אחים מוסלמים, ויש הבדלים בסיסיים בין דפוסי המשטר בישראל ובמצרים, שאני אזכיר אחר כך בכמה דוגמאות איך זה בא לידי ביטוי ברמה המוחשית. יש אפילו גיבנת קטנה, נדמה לי שפרופסור סמיר התייחס לזה בדברים של הדמונים סעיד, לעניין של האם סיני באמת הוחזרה במלואה למצרים, או שיש עדיין איזה סוג של גיבנת מהעובדה של פירוס סיני, ולא במקרה המצרים בחרו השבוע לראשונה, מצרים תחת מובארק, לא לחגוג את 30 שנה להסכם, אלא לחגוג את יום החזרת טאבה. יום החזרת טאבה נהפך לחג לאומי, ולמה? מפני שטאבה הוחזרה תחת מובארק, והשלום נחתם על ידי סדאת, ונוח למובארק לציין את החזרת טאבה, הנה קיבלנו משהו. יש עוד דבר אחד, הרשימה היא ארוכה, שלא היה לפני 30 שנה, ואני יודע שאני מרבה לדבר בו, אבל אני מרבה להבין אותו ולצפות בו. לא הייתה תקשורת לוויינית בין ערבית. ואם מישהו מכם רוצה להבין מדוע עופרת יצוקה, וזה סיפור למקום אחר ולזמן אחר, הסתיים כפי שהסתיים בזמן שהסתיים, צריך להבין שאומנם דובר צהל צמצם את התמונות שיוצאות מעזה, אבל התקשורת הבין ערבית לא עשתה את זה. והתקשורת הערבית הייתה כולה בעזה, והתמונות הגיעו אל כל מקום והגיעו למצרים, ועוררו את אותה שערה בעולם הערבי, שבסופו של דבר גרמה לישראל להבין, שאם ממשיכים במבצע, שבו יש יחס כלשהו, לא משנה שיש חילוקי דעות, עם הפלסטינים של אזרחים מול חמושים, אי אפשר לעמוד יותר בעניין הזה. וכשאני מדבר על השפעה של מהלכים כאלה, של תקשורת בין ערבית, שמביאה ללב קהיר, תמונות קשות מעזה, קשות לצפייה לכל אחד, בוודאי גם לנו. מי שלא מבין את האלמנט הזה, ומי שלא מבין שרמטכ"ל ישראלי יהיה אשר יהיה, ושר ביטחון יהיה אשר יהיה. בכל מלחמה, שחלילה לא נרצה בה, אבל נצטרך להילחם בה, צריך לנצח בשתי מלחמות, במלחמה הצבאית ובמלחמה התקשורתית, עלול להפסיד את המלחמה הצבאית, גם אם הוא יקים הרבה מתקנים בצהלים. וזוהי מלחמה שהשליחה ומשליחה לא רק על יחסנו עם העולם הערבי, אלא גם על יחסנו מצרים, וזה נשוא השיחה שלנו היום. רק לסיכום הפרק הזה, הזכיר שמעון את עבדלמונים סעיד, נדמה לי שזה היה עבדלמונים סעיד שאמר פעם, מה אתם רוצים מאיתנו עם השלום החם ועם השלום הקר?
בואו נדבר על יחסים רגילים. מה אתם רוצים מביקורי מובארק? כמה פעמים מובארק היה בגאנה? או כמה פעמים הוא היה בסודן, שהיא מדינה שהיא העורף האסטרטגי של מצרים? היא העורף האסטרטגי, זה עורק החיים של מצרים והעורף האסטרטגי. כמה פעמים הוא ביקר בסודן? דברו, איזה שיתוף פעולה תרבותי יש בין מצרים לבין לוב? כמה להקות מצריות מבקרות בטריפולי? תניחו לנו עם החם והקר. דברו על יחסים רגילים, נורמליים, והיחסים האלה בעייתיים, גם אם מגדירים אותם כנורמליים. תראו, מה שמעניין הוא שבשלושים שנה של הסכם היחסים, מערכת היחסים בין מצרים וישראל ויחסה של הנהגה המצרית לישראל כמעט ולא השתנה. היו עליות ומורדות, תנודות כאלה ואחרות, אבל בגדול מצרים תחת מובארק, שהוא האיש שמוביל את היחס לישראל ומכתיב בעצם את המדיניות המצרית כלפי ישראל, לא השתנה. והתנודות האלה היו במנעד הצפוי, שכאשר ישראל, כל מה שנתפס במצרים כאגרסיה ישראלית עודפת בעולם הערבי, בין אם זה פלישה ללבנון, בין אם זה לחץ צבאי כבד על הפלסטינים, או פעילות ישראלית קשה נגד טרור, זה מבטב הדברים גורר תגובות קשות במצרים. הזכרתי את התקשורת, ואני עוד אזכיר כמה פעמים את עניין התקשורת, זה מה שמוביל לביקורת חריפה בעיתונות, לאנטישמיות, ככל שמדובר בממסד, אז זה להבאות, להזמנת שגריר ישראל בקהיר, להבאת מחאה, ובדרגה, הייתי אומר, בדרגה חמור יותר, אם אני צודק עודד מבחינה דיפלומטית, זה להחזיר את השגריר המצרי להתייעצויות, וקרה ככה לפחות פעמיים במשך 30 שנה, כשהתקופה הארוכה ביותר, אם אני זוכר טוב, הייתה בסיוני, החזרתו לקהיר אחרי אינטיפאדת אל-אקסא, נדמה לי שזה נמשך 4.5 שנים, בסיוני כבר נשאר שם. אבל באף אחד מהמקרים הללו לא היה ניתוק יחסים. לא היה ניתוק יחסים. במנעד, בקוטב השני, היה סוג של חימום, של אפשרה, כל פעם שישראל עשתה מהלכים, שהם, נקרא להם במרכאות או שלא במרכאות, מהלכי שלום. התור הזהב של יחסי ישראל מצרים, בגדול, הוא התקופה של אחרי אוסלו. פתאום רבין הוא שותף וידיד, למובארק ולנהגה המצרית, רבין שחתם על אוסלו, ורבין שהיה מתייעץ עם מובארק, כך על פי עדותו של מובארק, ובכלל אפשר קצת לחמם את היחסים, זה אגב לא רק מצרים ישראל, זה כמובן כל המדינות ערביות אחרות, מרוקו, טוניסיה, אני לא צריך להזכיר את הדברים. ובדיוק על פי אותה עמת מידה, גם מנהיגים ישראלים. מנהיגים ישראלים שהלכו בדרך השלום, שעשו פעולות שצריכות להוביל לחתימת ההסדר הכולל בין העולם הערבי, זכו ליחס טוב ונעים יותר מההנהגה המצרית. אני הזכרתי את רבין, עזר ויצמן כמובן היה אורח רצוי מאוד ומקובל מאוד בקהיר, אבל גם מנהיגים, וזו הנקודה המעניינת, גם מנהיגים שהלכו לכאורה בדרך הפוכה, נאמר שמיר, שרון, גם איתם התקיימו פגישות בקהיר תחת מעטה של הסכם השלום. אני מזכיר לכם את הברוגז הגדול בין שרון למובארק, אחרי בחרו של שרון לרשות ממשלה, שהוא לטעמי כולו אשמת התקשורת. כי אני מזכיר לכם רק אפיזודה קטנה, רק לסבר את האוזן, ניגשו למובארק מיד אחרי שהתברר ששרון זכה בבחירות, שמו לו מיקרופון, ואמרו לו, אתה תיפגש עם שרון? אותו שרון שמכונה בתקשורת הערבית, שופך דמם של פלסטינים, רוצח, זה הכינוי, אתה תיפגש איתו. ומה צריך להגיד מובארק בנסיבות האלה כשבא אליו מיקרופון? מובארק אמר, אני אפגש איתו אם יהיה לו מה להגיד לי. זה היה משפט מציטוט, אם יהיה לו מה לומר לי, אני אפגש איתו. ואז מיד רצים לשרון ואומרים לו, תשמע, מובארק אמר שהוא ייפגש איתך רק אם יהיה לך מה להגיד לו. זאת אומרת, מובן שבשאר לא ייפגש. שרון הגיב תגובה טרום ליברמנית, כי זה כבר היה, אז לא ניפגש. ככה, הזיז את הדברים, ונוצר נתק. אני מתוודא כאן, שבעוונותיי ניסיתי, מתוך הבנה שמדובר כאן בקצר תקשורתי, ולא כל כך בקצר מהותי, ניסיתי לאחות את הקצוות,
אמרתי למובארק, תראה, האיש מכבד אותך, אתה מכבד אותו, אתם שניכם מנהיגים, מנהיגי מדינות, זה, פה היה איזה סוג של קצר. הוא אמר לי, כן, אבל הוא התחיל. בסוף, בסוף הם כמובן נפגשו, ושרון היה בשארם א-שייח' והכל הסתדר. אחרי שהתגברנו על סוגיית השלום החם והשלום הקר, אנחנו צריכים להבין, לטעמי, שישראל לא נתפסת במצרים, וגם לא בעיני ההנהגה כמדינה ידידותית. היא לא נתפסת כאויב, אבל היא נתפסת כיריב. אני אמחיש לכם כמה דוגמאות למה הכוונה כשהיא נתפסת כיריב. היא נתפסת כיריב נסבל כשיש מפגשי אינטרסים. הזכרתי, חתימת הסכם אוסלו, כשאנחנו הולכים לאיזשהם צעדים בוני אמון, שנפגשים עם אבו מאזן, ישראל נתפסת כיריב בעייתי, כשאנחנו לא מביאים בחשבון את האינטרסים המצריים, וזה למשל, כשאנחנו עושים פעולות צבאיות אגרסיביות מדי, או כשבגין הולך לפגוש את סאדאת ולא מספר לו שעוד מעט הולכים להפציץ את הכור הגרעיני בעיראק. כל הזמן היה, ועד לרגע זה אנחנו יריב בלתי צפוי. הישראלים בלתי צפויים. לא יודעים מה הם יבואו. הדבר האחרון, הדוגמה האחרונה, אתם רוצים מהימים האחרונים, המצרים עוד לא התאוששו מן העובדה שהם הבינו שישראל הולכת להסדרה ב' מול חמאס, שלאחריה יהיה עסקת שליט, טיפל בעניין עמוס גלעד, אני מניח שתשמעו אותו אחרי הצהריים. לפי מה שאני מבין, המצרים לא הצליחו לקבל רושם ששליט תחילה במקרה הזה, והסדרה אפשר שלא תהיה בכלל. ופתאום מגיעה ההנחיה ממשרד ראש הממשלה בירושלים שאומרת, גלעד עוצר, שליט תחילה, והמצרים אומרים, רגע, ואנחנו אבל התנהלנו משהו? יש הרבה מאוד דוגמאות לעניין הזה של משהו שהוא יריב בלתי צפוי. ישראל נתפסת ברוב המקרים כפיל בחנות חרסינה, מישהו שעלול לערער את היציבות המזרח תיכונית. ותזכרו את זה, כי אני עוד מעט אומר משהו בהמשך על העניין של לערער את היציבות המזרח תיכונית. יש בעיה עם הישראלים, הם לא רק בלתי צפויים, הם גם לפעמים במהלכים גדולים מדי, עלולים באמת לערער את הסדר, ואני מזכיר כאן את דברים שאני שמעתי ממובארק עשרות פעמים, אל תתקפו את איראן. אל תתקפו את איראן. תיאוריית המואמרה, המזימה, היא רווחת בכל העולם הערבי, ישראל נתפסת כיריב מזימתי. תחמן! בלשון החבר'ה, מישהו שזומם, והמזימה האחרונה של ישראל, נסו לשכנע את מצרים שזה לא כך, זה לגלגל את רצועת עזה לפתחה של מצרים. מזימה בדוקה, ברורה, כמעט כמו, אני לא יודע אם הירדנים נרגעו מזה שלא רוצים להפוך את ירדן למדינה החלופית הפלסטינית, אבל אצל המצרים זה חדש. הנה ישראל רוצה עכשיו, והחשדות האלה התחילו עם תהליך ההתנתקות. תהליך ההתנתקות, אבל הם העצימו אחרי המהלכים של סגירת מעברים, ומה שקורה ברצועה, ואומרים המצרים, רגע, רגע, הישראלים הם מאוד מזימתיים, זה לא תורם לאווירה הטובה ביחסים. ישראל היא מדליפה, הכל דולף כאן, רק על דרך ההלצה, באחד הביקורים האחרונים, אמרתי למובארק, אולי תבוא לישראל לא ביקור פומבי, לא לקחת איזה מין ארוחת ערב קלה או משהו. ואיך אני אגיע? אמרתי לו, תגיע לביקור סודי. אומר, אצלכם אין סודות. אנחנו לא, אבל זה טבענו, ולא בסוג של הלקה, אנחנו לא נזרים, לא מספיק נזרים שלא להציג את מצרים בנקודות שיש מפגש אינטרסים כמשתפית, כמשתפת פעולה. זה, אני שמעתי מהרבה מאוד מצרים, בעקבות העניין של עופרת יצוקה, התחושה שבאה לידי ביטוי גם בצורת התקשורת, שהנה מצרים משותפה סמויה למהלכים של ישראל נגד חמאס, אף שהייתה ככזו או לא הייתה כזו, הדיבורים הפומביים הללו גרמו במצרים תחושה שאי אפשר לסמוך על ישראל, גם כשיש איזה סוג של הבנות כאלו אחרות. יש כמובן ישראל נתפסת כיריב שעולב במובארק, בכבודו של הנשיא, וכבודו של הנשיא זה דבר חשוב. אני מזכיר לכם כמה מקרים שבהם כלי תקשורת, כאלו שהזכרתי קודם, בין ערביים שעלבו בכבודו של הנשיא או משפחתו,
שמשרדיהם נסגרו בקהיר. הנשיא הוא מעל ביקורת במצרים, וכשיובל שטייניץ השמיע את הדברים שהוא אמר, זה נתפס מאוד לא טוב במצרים, וגם כמובן ליברמן. זה לא משנה שבכל פעם הוסבר למצרים שאנשים הללו אינם מייצגים את דעת הממשלה, ונאמר להם, ומה עם חרפות וגידופים שיש למשל בעל ההרם על מנהיגים ישראליים, שזה למשל בניגוד לחוק במצרים, שאסור לחרף ולגדף מנהיגים, ועל ההרם הוא כלי ביטוי ממסדי, אז התשובה הייתה, יש במצרים חופש דיבור. אנחנו יודעים, כן, אנחנו יודעים שעל ההרם הוא בהחלט גורם ממסדי. ויש עוד נקודה אחת שאני רוצה שאולי נזכור בהקשר הזה, זה מה שנקרא, ישראל נתפסת כיריב בר תחרות, כלומר שצריך להתחרות בו מצד אחד, ואולי גם מוסה לקנאה. מוסה לקנאה, ואני מזכיר, מוסה לקנאה מביא אותי למוסה, אמרו מוסה, שהוזכר כאן בעניין הזה. אמרו מוסה, לדעתי, הוא בעל הפטנט של התחגים, החזרת ישראל לממדיה הטבעיים. הוא אמר את זה, אם אני זוכר טוב, שמעון יתקן אותי, בהקשר של הוועידה הכלכלית בקהיר, שחצי ממשלת ישראל פשוט עלתה על מטוס ורצה לקהיר. וואו. ואז אמרו מוסה אמר, הגיע הזמן שישראל תגיע, תחזור לגודלה הטבעי. זה היה בהקשר של הוועידה הכלכלית, אבל מה שמסתתר מזה זה משהו הרבה יותר עמוק וחזק. הכוונה היא שישראל היא מדינה עם טכנולוגיה עודפת עלינו המצרים, מדינה שיש לה גרעין, או לפחות נאמר שיש לה גרעין, ויש לה תל"ג הרבה יותר גבוה, והיא מפותחת הרבה יותר, וברגע שישראל, על פי אמרו מוסה, תחזור לממדי הטבעיים, אנחנו, המצרים, נוכל לדבר איתה בגובה העיניים. אמרתי, האורות והצללים, אז באמת, בחצי הכוס הריקה יש את העובדה שמוברק לא מבקר בישראל, ואת העובדה שיש שרים שמותר להם לדבר עם ישראלים, עם שרים עמיתיהם, שהם בעיקר בתחום הביטחון, הכלכלה, החוץ כמובן, וכאלה שלא מדברים עם ישראל, זה שרי התרבות שאפילו מחרימים. יש תחומים שהם שיתוף פעולה מובהק, כי הוא תואם את האינטרסים המצרים, נפט, הוזכר כאן, וגז, ואזורי הסחר החופשיים. יש סובלנות לפעמים, וסבלנות, ואיפוק של המשטר מול ביטויים אנטישמיים שמופיעים בתקשורת, אני מדבר על התקשורת הממסדית, קל וחומר התקשורת האופוזיציונית. הזכרתי שיום השנה ה-30 לא מצוין במצרים, ובכל זאת יום החזרת אבא כן. ומצד שני יש אותה חצי כוס מלאה, שאומרת שלמרות 30, למרות התנודתיות הזו ביחסים, ולמרות שיש החזרת שגריר להתייעצויות, יש הקפדה על קיום חוזה השלום, ואין כמעט הפרות מצריות, כמעט אני אומר, בסיני. יותר מזה, השלום הוא אבן, הוא נדבך בסיסי בתפיסת הביטחון המצרית, וזו נקודה חשובה. הוא נדבך בסיסי מפני שלצורך היציבות במצרים, גם לצורך ההורשה התקינה של העברת השלטון, עדיף שיהיה הגורם שהוא ממזרח למצרים, גורם יציב שלא מאיים. לא לקחו ברצינות את איומי ליברמן לפי טעמי להפציץ את סכר אסואן. לעומת זה אפשר כשיש שלום עם ישראל להשקיע בפיתוח של מצרים בלי חשש. וכמובן יש גם הסכם הישראלי מצרי מבטיח את המשך הסיוע האמריקני, שאומנם מתכווץ בשנים האחרונות, ובכל זאת הוא עדיין משמעותי. אני רוצה לסכם במה שנראה בעיניי, אני די מתלבט בעצם בשנתיים האחרונות משתי תופעות שהן חריגות מהסכמה הכללי שתיארתי לכם של חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה. שתי תופעות שבעיניי היו חריגות להתנהגות המשטר לאור הדפוסים שדיברנו עליהם. אחד זה מלחמת לבנון השנייה. אתה מצפה ממצרים שתצא בגינוי מהיום ועד הודעה חדשה למהלך ישראלי שגורר אחריו הרס של בתים, ופגיעה באנשים בהחלט משמעותית ביותר בדרום ביירות ודרום לבנון, ובמקום זה אתה מוצא תגובה מצרית סעודית שאומרת לחיזבאללה, אמרנו לכם, התגובה היא על חטיפת החיילים, הזהרנו אתכם אל תעשו את זה, בגדול אני אומר. הדבר השני שהוא בעיניי עוד יותר משמעותי, זה העניין של עופרת יצוקה.
עופרת יצוקה, התמונות כמו שתיארתי לכם, היו תמונות שהסעירו את העולם הערבי, אי אפשר היה להתמודד, ובכל זאת, ומצרים לא מחזירה שגריר, ולא מקיימת התייעצויות, אפילו לא לצורכי התייעצויות, יש כמובן גינוי כללי בקונטקסט, אבל יש מה שנקרא עמידה איתנה של מצרים. אז ההסברים, הייתי אומר, הברורים, הטריוויאליים, זה שבמקרה הראשון, מצרים רואה בחיזבאללה גורם שמאיים על הסדר האזורי, ולבנון חשובה למצרים, ומצרים בעיקר לציר המצרי-סעודי, והיה צריך להניש את חיזבאללה על מה שהוא עשה. ואותו הדבר גם לגבי עופרת יצוקה. המצרים, ככה הסבר הפשוט אומר, שהמצרים הלא נעלבו מכך שחמאס לא בא לשיחות הפיוס הפנים פלסטיניות בנובמבר, במצרים רצו להניש קצת את חמאס, להחזיר אותו, אני משתמש באותו ביטוי לממדים הטבעיים, להנמיך את קומתו, לגרום לו שיתנהג כמו, לא כמו ילד סורר, ואם ישראל תקה מכה, ואפילו היא תהיה מכה קצת חזקה מדי, לא נורא. תראו, הסברים האלה טובים ויפים, אני רוצה לומר שלדעתי הם לא מספקים. והתחושה שלי היא שיש כאן התנהגות מצרית שהיא מסמלת שינוי, ואם יש שינוי זה השינוי, אולי המשמעותי ביותר ב-30 השנה האחרונות של ישראל ומצרים. אם אמרתי קודם שישראל בחלק מהמקרים נתפסת כפוטנציאל לערעור הסדר באזור, יש עכשיו מעצמה לא ערבית שהיא מאיימת על הסדר האזורי, וקוראים לה איראן, ויש לה שתי שלוחות, אחת בלבנון ואחת בחמאס ואחת בעזה, ובעזה זה על הגבול המצרי. ואני מוצא חיזוק לזה באמירה של מובארק שלא האמנתי שהיא תצא מפיו. אבל היא נאמרה, איראן בגבולה של מצרים ומאיימת על הביטחון הלאומי של מצרים. לא חמאס, איראן כמובן, כי המצרים ראו כמו כולם. תכף נגיע ברשותך רק לזה. כן, משפט אחד, כמו שאומרים בזה, משפט. אם זה נכון, אם זה נכון, וזה אומר שישראל שימשה לא בכוונה איזה סוג, או נתפסה בעיני המצרים סוג של חסם בפני ההתפשטות השיעית באזור, בפני בלימה של איראן, זה נקודה שפותחת פתח למערכת חדשה של יחסים בין ישראל ומצרים, לא פומבית כמובן, אלא חשאית, אבל שיכולה בהחלט להוסיף הרבה. ואולי במילה אחרונה, ואני פה רוצה להסכים לחלוטין עם דברים ששמענו מעודד ערן. אם אמרנו, פתחנו ואמרנו שהשלום הוא היעדר המלחמה, השאלה היא איזה מצב מספק אותנו. ואני החלטתי לשים את נפשי בחפי ולשאול את מובארק, כי בכל זאת, בתרגילים השנתיים של צבא מצרים, ישראל היא עדיין האויב. ולבוא למובארק ולהגיד לו, מדוע קנה התותחים של מצרים עדיין מופנות מזרחה אחרי תקופה כזו ארוכה? והתגובה הייתה, יש לו יד גדולה מאוד, הוא שיחק סקווש פעם וזהו, הייתה חוותה על השולחן, ואמירה, אתה לא מבין, אני איש צבא, אני איש צבא, אני יודע מה זה מלחמות, אני אומר לך שלעולם לא יהיו עוד מלחמות בינינו. אז תגידו, זה אמירה של פוליטיקאי, אמירה של מנהיג, אין לך אקס-ריי, אתה לא יכול להסתכל פנימה. אני מאמין לו. אני מאמין לו, ואם זה ככה דברים, אני חושב שהם ישימים גם לגבי שני יורשיו הפוטנציאליים, או הבן גמל, או עומר סולימן, שר המודיעין, אני חושב ששניהם ילכו בדרך הזו, ואז אולי צריך להסתפק בדברים באמת, שאמר בגין, והם דומים למה ששמענו קודם מעודד, בואו נחיה במצב של שלום שמחזיק מעמד, No more war, no more bloodshed, ונחיה עם זה ברוח הזו. תודה. תודה רבה לעודד, היה ממש מאוד מאלף. לא יודע אם אחרים יסכימו אותי, אבל בתקופה הלא ארוכה שאני עסקתי באמת בתקופות נורמליזציה ובשיחות עם מצרים, אני מצאתי, נוכחתי לדעת, שהתומכים החזקים ביותר נפשית עם השלום היו אנשי צבא,
ודווקא הביקורת היותר גדולה באו, אני אינטלקטואלי פחות הכרתי, אבל דווקא מאנשי משרד החוץ. או נגיד, לא הייתי מעט הנגדות, אלא ההסתייגות הנפשית יותר, שאם אנשים הזכירו את בוטרוס ראלי ואת זה, אני לפחות, זאת אני התקלתי, ראיתי אצלם, לעומת אותי של אנשי צבא, מצאת באמת איזושהי מחויבות לעניין הזה, לא של אהבה ולא של רמזציה, אבל של עם מלחמה. אולי באמת יש לזה, שמענו את זה ממנו, שמענו את זה הרבה מהאנשים פה אצלנו בארץ.